התגעגעתם על הטניס? גם אני התגעגעתי. מה אפשר לעשות? יש לכם גינה? מעולה. אין לי גינה, אבל אני רציתי להראות לכם כמה תרגילים שאפשר לעשות אפילו במקום קטן הזה. מפריעים חתולים, מפריעים כלבים, מפריעים רהיטים, לא נורא. קודם כל, אני מכין את השטח. עכשיו אני צריך מחבט וכדור. עדיף לקחת כדור עם נקודה ירוקה. כל התרגילים האלה אתם יודעים, אבל יש עוד כמה תרגילים שאפשר לעשות. ככה, ככה, ושתי קפיצות. 1, 2, ואני תופס כדור. אחר כך, הוא גם רוצה לשחק טניס. אין מה לעשות. אל תפריע לי. גם ככה אפשר לעשות. גם עוד מה שאפשר לעשות, לזרוק כדור למעלה ולתפוס אותו. לזרוק ולתפוס. לזרוק ולתפוס. ועכשיו אני רציתי להראות לכם תרגיל שאם מישהו מצליח לעשות תרגיל הזה, מקבל ממני גריד. אבל בתנאי שאתם תשלחו לי וידאו שהצלחתם. לתרגיל הזה אני צריך מחבט, כדור וכיסא. אני קצת מתרחב מהכיסא ומקפיץ כדור על הרצפה. אחר כך אני עושה חבטה קטנה ככה שכדור צריך לנחות על הכיסא. אם הוא נופל מהכיסא, לא נורא. בואו ננסות. ככה וככה. הצלחתי. בהמשך לתרגיל הזה אני מתרחק מהכיסא עוד קצת ואני עושה אותו דבר. כדור קופץ על הרצפה, כדור מקפיץ אותו על המחבט וכדור קופץ על הכיסא. מי שמצליח לעשות את התרגיל הזה ממרחק החתם ומרחק יותר גדול, מקבל ממני גריד. אבל זה לא סוף. אני רציתי לבקש לעשות משהו ולשלוח לי וידאו. מה בדיוק? עכשיו אני אסביר. בסרטון הקטן הזה אני ממחש עזרה של מישהו. מישהו צריך לזרוק לי כדור, ככה שכדור כאילו בא אליי מחוץ מהתמונה. אחר כך אני עושה 3-4 הקפצות, מה שאני יודע לעשות. ואחר כך אני זורק כדור חוצה, ככה שהוא יוצא מהתמונה. הנה, נגיד ככה. 1, 2, 3, ובום. אפשר גם לעשות ככה. 1, 2, 3, ובום. אפשר גם לעשות ככה. 1, 2, 3, ואפשר לעשות הכי פשוט מה שיש. ככה. 1, 2, 3, ובום. אני מחכה מכם שני צילומים. אחד, התרגיל עם הכיסא, שכדור קופץ על המחבט ונוחת על הכיסא, וצילום השני עם הקפצות, 3-4 הקפצות, שכדור אחר כך יוצא חוצה. כל אחד מי ששולח לי צילומים עד מחר בבוקר, אז הצילום הזה נכנס לסרטון המשותף שלנו, שאחר כך אתם תראו אותו בפייסבוק. חוץ מזה רציתי להגיד לכם שאנחנו מאוד מאוד התגעגענו לכם. ואנחנו חולמים על היום הזה שנחזור למגרש, נשחק, נתאמן, נשתתף בתחרויות. תודה רבה וחג שמח.